רפאי, לא שומעים אותך. עדיין לא שומעים. עכשיו שומעים? כן. כן. מעולה. אוקיי, אז נתחיל. רק נוודא שזה באמת מקליט. כן, נראה שזה מקליט. טוב. בפרקים הקודמים של סטטיסטיקה, אז בפרק הקודם, בשיעור הקודם, דיברנו על למה אנחנו צריכים סטטיסטיקה. זה עוזר לנו להסיק מסקנות כאשר יש לנו הרבה נתונים. דיברנו על זה שככה עושים מחקרים באקדמיה. בעצם זה איזשהו פתרון, כאשר אנחנו עושים מחקר לגבי אוכלוסייה ואנחנו לא יכולים לאסוף את כל הנתונים על האוכלוסייה, אנחנו בסוף נעשה מחקר על מדגם מסוים, וכדי שנוכל להסיק מסקנות על האוכלוסייה, אנחנו משתמשים בסטטיסטיקה כדי לקבוע האם מה שיצא לנו במדגם באמת מעיד על תופעה באוכלוסייה, או שזה במקרה יצא לנו תוצאה כמו שיצא לנו במדגם. אמרנו שבחלק הראשון אנחנו נדבר על סטטיסטיקה תיאורית, בחלק הראשון של הקורס, שזה בעצם לתאר נתונים, והתחלנו לדבר על זה בתרגול שעבר. אמרנו שיש 3 סולמות מדידה של משתנים, סולם שמי, סולם סדר וסולם כמותי. אחר כך דיברנו על מה משפיעים הסולמות האלה, דיברנו על זה שזה משפיע על דרך הצגת הנתונים, למשל בטבלאות, אם אנחנו בסולם שמי, יהיו לנו רק 3 עמודות, העמודה של המשתנה והערכים של המשתנה, העמודה של שכיחות, כמה יש לי מכל ערך, ועמודה של שכיחות יחסית, ואמרנו שבסולמות סדר וכמותי, יהיה לנו עוד 2 עמודות של שכיחות מצטברת ושכיחות יחסית מצטברת, שאומרים לי כמה יש לי עד כל ערך, כולל כל הערכים של, כולל השכיחות של ערכים יותר נמוכים. דיברנו גם על גרפים, אמרנו שלסולם מדידה שמי מתאים תרשים עוגה, שלסולם מדידה סדר וכן כמותי בדיד עם מספר מועט של ערכים מתאים תרשים עמודות, ושלכמותי בדיד עם הרבה ערכים או כמותי רציף נשתמש בהיסטוגרמה. אמרנו שבסמסטר הזה או בקורס הזה אנחנו בעיקר ניגע במשתנים כמותיים רציפים, ולכן נשתמש בעיקר בהיסטוגרמה. דיברנו על 5 סוגים של היסטוגרמות, של התפלגויות. דיברנו על 3 סוגים של התפלגויות סימטריות, שזה התפלגות נורמלית, שבה רוב האנשים נמצאים באמצע ויש לי קצת אנשים בקצוות, התפלגות אחידה, שבה לכל הערכים יש את אותה שכיחות, והתפלגות דו-שיאית, שזה בדיוק ההפך מהתפלגות נורמלית, שרוב האנשים נמצאים בקצוות ויש לי קצת אנשים באמצע. חוץ מזה דיברנו על עוד 2 התפלגויות שהן לא סימטריות, התפלגות אסימטרית ימנית ואסימטרית שמאלית. הימני או שמאלי נקבע לפי הזנב, זאת אומרת אם רוב האנשים נמצאים בחלק הנמוך של ההתפלגות ויש לי קצת אנשים בחלק הגבוה, זה התפלגות הזנבית ימנית, כי הזנב פונה לצד ימין. וכן להפך, התפלגות אסימטרית שמאלית, זה רוב האנשים נמצאים בערכים הגבוהים ויש לי קצת אנשים בערכים הנמוכים. אחר כך דיברנו על 3 מדדי מרכז. אמרנו שמדד זה איזשהו מספר שמייצג תופעה, מדד מרכז זה איזשהו מדד שמייצג לי את המרכז של ההתפלגות. דיברנו על שכיח שמתאים בעיקר לסולם מדידה שמי. דיברנו על חציון, שזה הערך ה-50% בהתפלגות, שמתאים
לסולם מדידה סדר או למשתנה כמותי כאשר ההתפלגות היא לא סימטרית, ודיברנו על ממוצע. היום נדבר, נתחיל במדדי פיזור. מה זה אומר מדדי פיזור? אז מדדי פיזור באים להגיד לי בעצם עד כמה ההתפלגות הומוגנית או הטרוגנית. יש פה שני התפלגויות, אני יכול לשים לב בעין שהתפלגות ב' יש שם הרבה יותר דמיון בין המשתתפים. אז התפלגות ב' היא יותר הומוגנית. פיזור הצבעים נמוך יותר בהתפלגות הזאת, למרות שבשתי ההתפלגויות הצבע האדום הוא השכיח. אוקיי? עוד דוגמה, יש לי פה גם שני התפלגויות, בשניהם הממוצע הוא 4, אבל שימו לב שבהתפלגות א' יש לי מ-1 עד 7, ובהתפלגות ב' יש לי רק 3, 4 ו-5. זאת אומרת, גם פה התפלגות ב' היא יותר הומוגנית. הערכים של ההתפלגות הזאת, של התפלגות ב', יותר קרובים לממוצע, מאשר בהתפלגות א', שגם שם הממוצע הוא 4, אבל הערכים יותר רחוקים מהממוצע. איך זה נראה מבחינת תרשים, מבחינת ההתפלגות? אז כאשר ההתפלגות היא יותר הומוגנית, הפיזור יותר נמוך, זה ייראה ככה, ההתפלגות היא יותר גבוהה. רוב הערכים מתחסים באמצע, קרובים לממוצע. לעומת זאת, ככל שההתפלגות יותר הטרוגנית, ההתפלגות יותר פחוסה. כלומר, הערכים יותר רחוקים מהממוצע. מדדי פיזור מציגים באופן כמותי את מידת ההטרוגניות של ההתפלגות. זאת אומרת, מדד פיזור זה מדד שיגיד לי במספר אחד עד כמה ההתפלגות היא הומוגנית או הטרוגנית. אנחנו נלמד 4 מדדי פיזור, טווח בין רבעוני, שונות וסטיית תקן. מה אנחנו יכולים להגיד על מדדי פיזור? ככל שערך מדד הפיזור גדול יותר, הפיזור רב יותר, ההתפלגות יותר הטרוגנית, ובכל המדדים לא ייתכנו ערכים שליליים של פיזור. אתה יכול לחזור על מה שאמרת עכשיו? כן, שאם מדדי פיזור גבוהים יותר, זה אומר שההתפלגות יותר הטרוגנית. זאת אומרת שהערכים יותר שונים אחד מהשני. לעומת זאת, ככל שהמדד פיזור יותר נמוך, זה אומר שההתפלגות יותר הומוגנית, שהערכים יותר דומים אחד לשני. אני אתן דוגמה, ואני אוסיף את זה גם לכלל השני. בכל המדדים, בכל 4 מדדי פיזור, לא ייתכנו ערכים שליליים של פיזור. מה זאת אומרת? זה אומר שהערך הכי נמוך של מדד פיזור, של כל 4 המדדי פיזור, הוא 0. אם המדד פיזור שווה ל-0, זה אומר שאנחנו מדברים על התפלגות שבה כל הערכים הם אותו דבר. מה זה אומר? אם למשל ההתפלגות היא הציונים בקורס סטטיסטיקה 2, המדד פיזור יש שווה ל-0 רק במקרה שבה לכל הסטודנטים יש את אותו ציון, למשל 80. זה אומר שההתפלגות היא לא רק הומוגנית, היא ממש הומוגנית. כל הסטודנטים מאוד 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 דומים אחד לשני. אוקיי? ככל שהערך של מדדי הפיזור יותר גבוה, זה אומר שיש שוני בין הציונים של הסטודנטים. עכשיו, מה זה נחשב גבוה? אין פה איזה משהו שנחשב גבוה, זה בעיקר רלוונטי כאשר אני רוצה להשוות בין שני התפלגויות. למשל, יש לי את הכיתה שלכם, ואני משווה אותה לכיתה אחרת, ואני משתמש באותו מדד פיזור. למשל, אני משתמש בטווח בין רבעוני. בכיתה אחת הטווח בין רבעוני הוא 2, בכיתה אחרת הטווח הבין רבעוני הוא 8. אני אוכל להגיד שבכיתה שבה הטווח הבין רבעוני הוא 2, הפיזור נמוך יותר מאשר הפיזור בכיתה שבה הטווח הבין רבעוני הוא 8. אוקיי? אתה יכול להסביר לנו בשתי מילים את הטווח הרבעוני הזה? אני עוד לא התחלתי להסביר.
לא יודע, דיברת על זה, אמרתי, טוב, אולי אני דיברתי פספסתי. בכללי על מדדי פיזור. סבבה. אוקיי? אני כבר אפרט כמובן על כל אחד מהם. אני שוב אבקש, אם אכפת למי שלא אכפת, להדליק מצלמה, זה יהיה לי הרבה יותר נחמד. אוקיי. אם אתה רוצה לחכות שנייה, שנייה, ממש. לא, תשים... הכל בסדר, תדליק מצלמה בזמן שנוח לך. תודה אלימלך תודה עידו ותודה דנה. אני לא יודע מי מביניכם זה דנה, אבל תודה לשתיכן. היי דנה. אוקיי. אז מבחינת היעילות של המדדים, תודה דניאל, מבחינת היעילות של המדדים, טווח נותן לי הכי קצת מידע, הוא המדד פיזור הכי פחות יעיל. אחריו טווח בין רבעוני, הוא טיפה יותר יעיל, והכי יעילים זה שונות וסטיית תקן, שבתכלס זה כמעט אותו מדד, אוקיי? זה פשוט איזשהו שוני ביניהם, שאנחנו כמובן נרחיב עליו. באמת בקורס שלנו, כמו שאמרתי לכם לגבי מדדי מרכז, שאנחנו נשתמש בעיקר בממוצע, גם מבחינת מדד פיזור אנחנו נשתמש בעיקר בשונות וסטיית תקן. אוקיי, אז בואו נתחיל לעבור עליהם. טווח, מסומן באות R, כי באנגלית טווח זה range. הגדרה, הפער בין שני הערכים הקיצוניים ביותר בהתפלגות, מחושב כהפרש בין הערך הגדול ביותר והקטן ביותר בהתפלגות. איך אני מחשב אותו? אני פשוט מחפש מה הערך הכי נמוך, מה הערך הכי גבוה, בודק מה ההפרש ביניהם, וזה הטווח. שוב, אם לקחנו דוגמה של ציונים בסטטיסטיקה, והציון הכי נמוך בכיתה זה 40, והציון הכי גבוה זה 95, הפער בין 95 ל-40 הוא 55, וזה יהיה הטווח. כמות לכל התפלגות יש ערך אחד שמייצג את הטווח. לא יכול להיות לי כמה טווחים לאותה התפלגות. מה הבעיה בטווח? בדיוק כמו שאמרנו על ממוצע, או על... אמרנו בעצם שכאשר מדד כלשהו מושפע רק מערכים קיצוניים, זה בעייתי. בתרגול הקודם נתנו דוגמה, למשל שאני בודק התפלגות של משכורות, אוקיי? ופתאום מכניסים לי איזשהו ביל גייטס או מישהו שמרוויח מלא, אז אם אני אעשה התפלגות של 20 אנשים והבן אדם הכי נמוך מרוויח 2,000, ופתאום הכניסו לי את ביל גייטס שמרוויח, לא יודע, 200,000, אוקיי? אז יצא לי טווח מאוד גדול, ואני אחשוב שיש בעצם פיזור מאוד גדול. יש אנשים שמרוויחים 200,000, 50,000, 40,000, אבל בפועל זה רק בן אדם אחד שהוא הגדיל מאוד את כל הטווח. בקיצור, טווח מאוד מושפע מערכים קיצוניים, וזה בעייתי. בשביל זה המציאו את הטווח הבין רבעוני. טווח בין רבעוני הגדרה, בשונה מהטווח שמחושב על ידי ערכי הקיצון, ועל מנת להתמודד עם החיסרון הזה, נוצר הטווח הבין רבעוני, שמחושב לפי הפער בין שני הערכים, התוחמים את 50% הערכים המצויים במרכז ההתפלגות. כלומר, הפרש בין הרבעון השלישי לרבעון הראשון. במילים קצת אולי יותר מובנות, אני לוקח את כל ההתפלגות ומחלק אותה ל4 רבעים, רבעון ראשון, רבעון שני, רבעון שלישי, רבעון רביעי, יש איזו מפלגה כזאת שקמה עכשיו, הרבעון הרביעי, בכל מקרה, ואז במקום לבדוק את הטווח בין הערך הכי נמוך שנמצא ב-0%, לערך המקסימום שנמצא ב-100%, אני אומר בוא נמדוד את הטווח רק בין הערך שנמצא ב-25% לערך שנמצא ב-75%. זאת אומרת נמדוד את הטווח רק של ה-50% באמצע. אוקיי? זה ההגדרה של טווח בין רבעוני. הוא מסומן באותיות IQR, Inter-Quartile Range, טווח בין רבעוני. איך אני עושה את זה בפועל? בפועל, אם אתם זוכרים, כדי לחשב חציון, אז אמרנו, אני לוקח את ה-N שלי, ותלוי אם זה זוגי או אי זוגי, אבל
או מוסיף אחד או לא מוסיף אחד ומחלק את זה בשתיים. אם אני רוצה למצוא רבעונים, אז אני אעשה אותו דבר, פשוט במקום לחלק לשתיים, אני אחלק לארבע. אני לוקח את ה-n שלי, ומחלק אותה בארבע. אני מקבל איזשהו ערך, הערך הזה, זה המיקום של הרבעון התחתון, של הרבעון הראשון. למשל, יש לי כיתה עם 17 תלמידים, ואני רוצה לדעת את הטווח הבין רבעוני, אני מחלק 17 חלקי 4, יוצא לי 4.25. אז המיקום של הרבעון התחתון זה 4.25. מה זה אומר? שמה יהיה הרבעון התחתון? אמרנו שזה פעם ראשונה שאני נוגע או עוקף את מה שאני מחפש. אז התלמיד הרביעי הוא עוד לא נוגע ב-25%, כי יצא לי שהמיקום זה 4.25, ולכן הרבעון הראשון יהיה המיקום של התלמיד החמישי, אוקיי? כדי להגיע לרבעון השלישי, אני עושה את אותו דבר, מחלק את ה-n ב-4 ומכפיל ב-3, אוקיי? אז במקרה שלנו, אמרנו שיוצא לי 4.25 כפול 3, זה יוצא 12.75, ולכן הטווח הבין רבעוני יהיה הציון של התלמיד החמישי, והציון של התלמיד ה-13, הפער ביניהם. זה יהיה הטווח הבין רבעוני. לי פחות ברור. בוא תגיד לי מה לא ברור. את המספרים שכתבת, לא הבנתי קודם, לא... אני כאילו הבנתי שפשוט עושים Q3 מינוס Q1. כן, זה ברמה התיאורטית. אני מסביר, אמרתי בתרגול הקודם שאני מסביר כל דבר ברמה התיאורטית, ואז איך עושים את זה בפועל. אז נכון, ברמה התיאורטית, הטווח הבין רבעוני זה למצוא מי נמצא פה, זה התפלגות, זה ציונים של מלא מלא סטודנטים. אני צריך למצוא מי נמצא פה ומי נמצא פה, ולבדוק את הפער ביניהם. עכשיו, איך אני עושה את זה בפועל? אז אני אחזור שוב. כדי למצוא מי נמצא פה ברבעון הראשון, אני עושה n חלקי 4, ואז אני מגיע למיקום של מי שנמצא ברבעון הראשון. כלומר, אם כל ההתפלגות זה 17 סטודנטים, n 17 חלקי 4 יוצא 4.25, זאת אומרת, הרבעון הראשון זה 4.25, אבל אנחנו מדברים על אנשים, אין כזה תלמיד שנמצא 4.25, יש לי או את התלמיד הרביעי או את התלמיד החמישי. הרביעי הוא לא ב-25%, הוא פחות, אוקיי? ולכן אני אחשב את מי שנמצא ברבעון הראשון כהתלמיד החמישי. וכדי להגיע לזה שנמצא כאן, אני פשוט עושה n חלקי 4 כפול 3. הבנתי. הבנו? כן. יס. אני אגיד עוד פעם, אמרתי את זה גם בתרגול הקודם, מעולה ששאלת דניאל, תשאלו עוד פעם, גם אם הסברתי משהו והסברתי אותו פעמיים ושלוש ולא הבנתם, תשאלו, זה המטרה של התרגול, אוקיי? אחלה, בוא נמשיך. שני מדדי פיזור האחרונים הם שונות וסטיית תקן. בעצם אנחנו קודם נתחיל עם השונות ואז נסביר את הסטיית תקן, למרות ששוב הרעיון שלהם הוא אותו דבר. אז בוא נגיד יש לי התפלגות של 4 אנשים שאני בודק את ההתפלגות של מספר הילדים שלהם. 1, 3, 5 ו7. זה ההתפלגות שלי. הממוצע של ההתפלגות הזאת זה 4.
הרעיון של שונות וסטיית תקן אומר כזה דבר. אם אותי מעניין, אם בעצם מדד פיזור, זה אומר כמה אנשים קרובים או רחוקים מהממוצע, בוא נבדוק כמה כל ערך רחוק מהממוצע, ואז יהיה לי כאילו את כל המרחקים של כולם מהממוצע, ואני אעשה לזה ממוצע. בוא נבדוק מה הממוצע של המרחקים מהממוצע. כלומר, יש לי את זה שיש לו ילד אחד, הוא רחוק מהממוצע 3. יש לי את זה שיש לו 3 ילדים, הוא רחוק מהממוצע 1. יש לי את זה שיש לו 5 ילדים, הוא גם רחוק 1, ויש לי את זה שיש לו 7 ילדים, והוא רחוק גם 3. זה המרחקים של כל האנשים מהממוצע. אם אני אעשה לזה ממוצע, אז אני אגיד שהמרחק הממוצע מהממוצע שווה ל2. אוקיי? זה דרך לבדוק את המרחק מהממוצע. בהתפלגות אחרת, למשל, אם הפיזור הרבה יותר גדול, למשל יש לי 1, 13, 25 ו-37, אני כבר יכול לראות בעין שבהתפלגות החדשה שציירתי, הפיזור הוא הרבה יותר גדול. זו התפלגות הרבה יותר הטרוגנית. אם אני באמת אמדוד את המרחקים שלהם מהממוצע, אני גם אקבל מספרים הרבה יותר גבוהים. אוקיי? זה הרעיון התיאורטי מאחורי שונות וסטיית תקן. מה העניין? כאשר אני כותב נוסחה, בעצם בנוסחה כתוב לי, קח את כל הערכים בהתפלגות ותבדוק את המרחק שלהם מהממוצע. כלומר, קח כל ערך פחות הממוצע. אז אמרנו למשל היה לי 1, 3, 5 ו-7. אם אמרנו שהממוצע הוא 4, אז אני אעשה 1 פחות 4 יוצא לי מינוס 3, 3 פחות 4 יוצא לי מינוס 1, 5 פחות 4 יוצא 1, ו7 פחות 4 יוצא 3. מה יקרה אם אני אסכום את הכל? כמה אני אקבל? 0. 0, נכון. הבעיה בנוסחה הזאת זה שמכיוון שאני בודק את המרחקים מהממוצע, והממוצע הוא תמיד באמצע, אם אני אסכום את כולם אני פשוט אקבל 0, כי זה יתקזז אחד עם השני. לכן אומרים, בוא פשוט תעלה את הכל בריבוע. קח כל מרחק, תעלה אותו בריבוע, ואז הריבוע מקזז לי את לא מקזז, הריבוע מוריד לי את המינוס, מבטל את המינוס, אוקיי? אחרי שעשית את זה תחלק את הכל ב-n, ואז תקבל את המרחק הריבועי הממוצע מהממוצע. מה הבעיה בדבר הזה? זה שבסוף יצא לי איזה מספר שהוא לא מייצג את הממוצע של המרחק האמיתי, כי פשוט העלינו את כל המספרים בריבוע. אוקיי? ואז בעצם בעקבות העלאה בריבוע של כל סטייה מהממוצע, אנחנו נקבל איזשהו ביטוי כמותי ששונה מיחידות המדידה הגולמיות. ולכן כדי להתמודד עם זה, אני פשוט מגיע לסטיית תקן, שסטיית תקן אומרת פשוט קח את השונות שחישבנו, ותוציא לשורש. ואז בעצם נחזור בחזרה ליחידות הגולמיות. אוקיי? אז הנוסחה של שונות זה, קח תבדוק את כל הערכים מה המרחק שלהם מהממוצע, תעלה בריבוע, ותחלק ב-n. אוקיי? אם אני אוציא לזה שורש, אני אגיע לסטיית תקן. חשוב. אני ממש אשמח שזה ייכנס לכם לראש, מכיוון שאנחנו נשתמש בעיקר בסטיית תקן, ובהמשך אנחנו נראה שיהיה לנו עוד הרבה ביטויים כמו טעות תקן וציון תקן, שנגיע אליו כבר בתרגול הזה. ההגדרה של סטיית תקן זה המרחק הממוצע מהממוצע.
המרחק הממוצע מהממוצע. מה זה אומר? שוב, יש לי 20 סטודנטים עם כל מיני ציונים. הממוצע של הכיתה הוא 80. אני בודק את המרחק של כל אחד מהסטודנטים מהממוצע. תלמיד שקיבל 70, המרחק שלו הוא 10 מהממוצע. תלמיד שקיבל 20, המרחק שלו הוא 60 מהממוצע. אני לוקח את כל המרחקים האלה ועושה להם ממוצע. זה המרחק הממוצע מהממוצע. למה זה מדד פיזור? כי זה אומר לי מה המרחק הממוצע מהממוצע, מה קורה בהתפלגות הזאת, כמה אנשים בערך בממוצע רחוקים מהממוצע, ולכן זה המדד פיזור הכי מדויק, ולכן אנחנו נשתמש בו לאורך הסמסטר. אוקיי. דבר חשוב, כלל חשוב, שכרגע אנחנו רק נגיד את הכלל ואני לא אסביר לכם מה ההיגיון מאחוריו. בהמשך בתרגול 4 או 5 אנחנו גם נסביר את ההיגיון. כאשר אנחנו מחשבים סטיית תקן לאוכלוסייה, אז אני משתמש בנוסחה הרגילה, כלומר אני מחלק ב-n. אותו דבר עם שונית, גם אני מחלק ב-n. לעומת זאת, אם אני מחשב סטיית תקן או שונות למדגם, אני לא מחלק ב-n, אלא מחלק ב-n מינוס 1. אוקיי? זה הכלל כרגע. עכשיו נדבר על טרנספורמציות. בעצם עד כאן היה מדדי פיזור. אז למדנו 4 מדדי פיזור, טווח בין רבעוני, שונות וסטיית תקן. יש איזה משהו לא ברור לפני שאני אמשיך לטרנספורמציות? אוקיי. מה זה טרנספורמציה? טרנספורמציה זה אם אני עושה איזשהם שינויים בהתפלגות. איך זה בא לידי ביטוי? למשל יכולים להיות לכם שאלות כמו לכיתה של 20 סטודנטים שבדקנו את הציונים שלהם, נוסף תלמיד שהציון שלו הוא 90, איך זה ישפיע על ההתפלגות? או לכיתה שלכל הסטודנטים יש ציונים מסוימים, המורה החליט לתת פקטור של 5 נקודות לכל הכיתה. אוקיי? זה גם איזשהו שינוי. אז טרנספורמציה זה איזשהו שינוי שקורה בהתפלגות. ואותנו מעניין איך זה ישפיע על מדדים. על מדדי מרכז ועל מדדי פיזור. אז אם הכפלתי או חילקתי פי קבוע, זאת אומרת אמרתי לכולם, אני מכפיל את הציון המקורי שלכם ב2. אז למשל היה לי סדרת ערכים, למשל 1, 2, 3, 3, 4 ו-5. אז מדדי המרכז זה 3, נכון? זה התפלגות סימטרית, הממוצע, השכיח והחציון הם 3. אם החלטתי להכפיל את כל ההתפלגות פי 10, אז יהיה 10, 20, 30, 30, 40, 50. מה יקרה למדדי מרכז? הם גם יוכפלו פי 10. עכשיו הממוצע, החציון והשכיח יהיו 30. בעצם אני מבין מזה שבטרנספורמציה של הכפלה וחילוק פי קבוע, גם כל מדדי המרכז מוכפלים פי קבוע. מה קורה לי בהוספה או החסרה של קבוע? בתכלס קורה אותו דבר. אם הטרנספורמציה הייתה של פלוס 5, הוספתי פלוס 5 לכל הערכים, גם מדדי המרכז פשוט נוסיף להם 5. ואם הממוצע מקודם היה 3, אז הממוצע עכשיו יהיה 8. במילים אחרות, בטרנספורמציות על מדדי מרכז, מה שעשיתי לכל ההתפלגות, זה גם מה שאני אעשה למדדי המרכז. אם הוספתי איזשהו ערך לכל ההתפלגות, אני גם אוסיף לממוצע הישן את אותו ערך, ואותו דבר בהכפלה. מה קורה למדדי פיזור? כאן זה תלוי.
אם הוספתי או החסרתי קבוע, מדדי הפיזור לא יושפעו. בואו נבין את ההיגיון. אם היה לי התפלגות של 1, 3 ו-5, והחלטתי להוסיף לכולם 4 נקודות, אז עכשיו זה יהיה 5, 7 ו-9. הפיזור, כלומר המרחק בין הערכים לא השתנה. המרחק פה היה 2, וגם פה הוא 2. לכן בהוספה או החסרה של קבוע, מדדי פיזור לא משתנים. לעומת זאת, אם הכפלתי או חילקתי בקבוע, אז טווח בין רבעוני וסטיית התקן יוכפלו בערך המוחלט של הקבוע. כלומר, אם הכפלתי את כל ההתפלגות ב2 או ב-2, לא משנה אם הכפלתי ב-2 או ב2, אני אכפיל את המדדי פיזור ב2, כי פשוט המרחקים גדלו פי 2, אוקיי? אני אתן שוב את הדוגמה, 1, 3 ו-5, אם הכפלתי את הכל ב-2, אז 1 כפול -2 זה -2, 3 כפול -2 זה -6, 5 כפול -2 זה -10. אם המרחק פה היה 2 ופה 2, עכשיו המרחק פה הוא 4, וגם פה הוא 4, ולכן מדדי הפיזור יוכפלו פי 2. השונות לעומת זאת, מכיוון שבשונות אמרנו שהחישוב שלה זה הכל בריבוע, נכון? אני לוקח את כל המרחקים בריבוע. לכן השונות תוכפל באותו קבוע שהוספתי, אבל בריבוע. אם הכפלתי את כל הערכים ב-2 או ב2, את השונות אני אכפיל ב2 בריבוע. אם הכפלתי את כל הערכים בהתפלגות ב3, את השונות אני אכפיל ב3 בריבוע, כלומר ב9. אם כל מה שאמרנו עכשיו זה טרנספורמציות שעשיתי על כל הערכים בהתפלגות. למשל דיברנו על דוגמה שאנחנו מכירים, זה פקטור. פקטור זה שהמרצה מחליט להוסיף לכל הכיתה. מה קורה בפעמים שבשאלות לדוגמה נוסף תלמיד או נוסף ערך אחד חדש להתפלגות, היה לי 20 אנשים, עכשיו יש לי 21 אנשים. איך זה ישפיע על ההתפלגות? אז הטווח ישתנה רק אם הערכים שהוספתי הם ישנו את הערך המינימלי או המקסימלי של ההתפלגות. אוקיי? כלומר, אם היה לי התפלגות של 1, 3 ו-5, ועכשיו הוספתי עוד מישהו שהוא 4, זה לא משנה לי את הטווח, כי הטווח זה בין 1 ל-5. כלומר, הטווח הוא 4. אבל אם הוספתי עוד בן אדם שהוא 6, שעכשיו הוא נהיה הערך הכי קיצוני, אז הטווח גדל, ועכשיו הטווח יהיה 5. מה קורה בטווח בין רבעוני? אז טווח בין רבעוני זה קשה להגיד איזה כלל מדויק, ואני צריך פשוט לראות האם המיקומים של מי שנמצא ברבעון הראשון ומי שנמצא ברבעון השלישי, האם משהו במיקומים האלה משתנה. אוקיי, אז אני ממש אצטרך לבדוק כל מקרה לגופו. מה קורה לגבי סטיית תקן? אז פה יש כלל, וזה כלל חשוב. הכלל אומר כזה דבר. בוא נגיד יש לי התפלגות של 20 סטודנטים בכיתה, הממוצע שלה הוא 80, וסטיית התקן שמסומנת באות S שווה ל5. מה זה אומר סטיית תקן? זה אומר שבדקתי את המרחקים של כל הסטודנטים מהממוצע, וחלק היו רחוקים מהממוצע 1 או 2 או 3, וחלק היו רחוקים מהממוצע 5, 6, 7, 8, 9, עשיתי ממוצע לכל המרחקים האלה, והממוצע הזה שווה ל5. זאת אומרת, הממוצע של המרחקים מהממוצע שווה ל5. אם הוספתי עוד סטודנט, אז תלוי איך זה ישפיע על הסטיית תקן, זה תלוי כמה הסטודנט החדש הזה רחוק מהממוצע. אם
הוא רחוק מהממוצע ביותר מסטיית תקן אחת, זה יגרום לסטיית תקן ולשונות לגדול. כלומר, אם הוספתי סטודנט שהציון שלו הוא 86, המרחק שלו מהממוצע הוא 6. אוקיי? ולכן זה יגרום לסטיית תקן וגם לשונות לגדול. אז אם מקודם זה הסטיית תקן הייתה 5, עכשיו זה יהיה טיפה יותר גדול מ5. הוספה להתפלגות של ערכים הסוטים מהממוצע בפחות מסטיית תקן, תגרום לשונות ולסטיית תקן לקטון. כלומר, אם הוספתי סטודנט שהציון שלו הוא 76, או 84, זה לא משנה, בשתיהם המרחק של הסטודנטים החדשים שהוספתי מהממוצע הוא 4, כלומר זה יותר קטן מהסטיית תקן, ולכן זה יגרום לסטיית תקן ולשונות להיות יותר קטנים. אם הכנסתי ערך, אם הוספתי ערך שהמרחק שלו מהממוצע הוא בדיוק כמו הסטיית תקן, למשל הוספתי סטודנט שהציון שלו הוא 85 או 75, הסטיית תקן לא תשתנה. אוקיי? זה הכללים לגבי סטיית תקן. יש לי עוד שאלה, בעצם בשביל לדעת את כל ההוספה והוצאת ערכים, אנחנו חייבים לדעת חציון, ממוצע, או דברים כאלה בשביל להבין את למשל לדוגמה בטווח בין רבעוני, בשביל להבין את ה-Q1 ו-Q3, אז אני צריך קצת יותר פרטים בשביל להגיע אליהם, לא? לא. את טווח בין רבעוני אתה לא צריך לדעת לא את החציון ולא את הממוצע. אוקיי. לגבי סטיית תקן, אתה אכן חייב לדעת את הממוצע כדי לחשב מה המרחק מהממוצע. הרי בנוסחה של שונות וסטיית תקן, יש לך שם כבר את הממוצע. כלומר, אתה חייב לדעת את הממוצע כדי לחשב שונות וסטיית תקן. אוקיי. איך הוספה הוצאה של ערכים משפיעה על הממוצע? אז בזה הכלל הוא יותר פשוט, זה לא כתוב במצגת, אז אני אגיד אותו. אם הממוצע הוא 80, והוספתי מישהו שגדול מהממוצע, הממוצע יגדל. אם הוספתי מישהו שקטן מהממוצע, הממוצע יקטן. אם הוספתי מישהו שהוא בדיוק כמו הממוצע, הממוצע לא ישתנה. אוקיי? סבבה. אז דיברנו על מדדי מרכז ומדדי פיזור. עוד סוג של מדדים זה מדדי נטייה. מדדי נטייה אומרים לי האם ההתפלגות היא סימטרית או שהיא אסימטרית חיובית או אסימטרית שלילית. אוקיי? מדדי נטייה כשמם כן הם אומרים לי מה הנטייה של ההתפלגות. אז בעיקרון איזה מדדי נטייה איציק לימד אתכם בשיעור? הוא לימד את זה, את הגבניתיות, רגע. וגם הוא לימד 3 מדדים בעצם? כן, את הקורטיסיוס, אנחנו קוראים לזה. שזה גבנוניות? כן, וסטיית תקן יחסית. אוקיי. אני אגיד שלפי מה שאני יודע, בסוף רק זה ייכנס למבחן, לכן אני לא אלמד אתכם לשתיים האחרים. אוקיי? אז 3 המדדים האלה בעצם אומרים לי מה הנטייה של ההתפלגות. בשונה ממדדי פיזור, במדדי נטייה אני כן יכול להגיע למינוס. והכלל הוא כזה, ככל שהמדד נטייה קרוב יותר ל-0, זה אומר שההתפלגות היא יותר סימטרית, וככל שאני יותר רחוק מה-0, זה אומר שאני נוטה לאיזשהו כיוון מסוים. אם המדד נטייה הוא חיובי, אז גם ההתפלגות היא אסימטרית חיובית, ואם המדד הוא שלילי, אני באסימטרית שלילית.
הנוסחה של המדד הראשון סקווינס זה 3 כפול ממוצע פחות חציון חלקי הסטיית תקן. והכלל הוא אומר ככה, אם המדד סקווינס יוצא לי בין -1 ל-1, אז ההתפלגות היא סימטרית בקירוב. גם אם לא יוצא לי בדיוק 0, גם אם יוצא לי 0.73, זה עדיין קרוב ל-0 ולכן זה עדיין נחשב סימטרי. אבל אם יוצא לי מעל 1 זה הסימטרי חיובי, ואם יוצא לי מתחת ל-1 זה הסימטרי שלילי. זו הנוסחה. מה ההיגיון שלה? ההיגיון שלה הוא די פשוט. אמרנו שבהתפלגות אסימטרית שלילית, פה בצד שמאל, הממוצע הוא הכי קטן והחציון יותר גבוה ממנו. ולכן, אם אני אעשה ממוצע פחות חציון, אני אקבל תוצאה שלילית, כי הממוצע יותר קטן מהחציון. ואז אם אני אכפיל את זה ב3, יצא לי תוצאה שלילית. אותו דבר בדיוק הפוך באסימטרית חיובית. מכיוון שהממוצע יותר גדול מהחציון, הממוצע נמצא פה, החציון פה, אם אני אעשה ממוצע פחות חציון, אני אקבל ערך חיובי, בטח אם אני אכפיל אותו ב3. ולכן אם התוצאה של המדד הזה תצא חיובית וגבוהה, זה אומר שאנחנו בהתפלגות אסימטרית חיובית. לעומת זאת, בהתפלגות סימטרית, החציון והממוצע והשכיח כולם באותו מקום. אז אם אני אעשה חציון פחות ממוצע, אני אקבל 0. ולכן זה אומר שההתפלגות סימטרית. זה ההיגיון. אוקיי. נעשה איזשהו תרגול שמגיע מהשאלות של התרגול בית. נתונה סדרת המספרים הבאה, מיצו את הטווח, השונות וסטיית התקן. אז קחו איזה דקה לפתור את זה, ואחר כך נפתור את זה לבד. אני אקל עליכם, ואני אגיד שהממוצע שווה ל7 בהתפלגות הזאת. אתה יכול לרשום לנו את הנוסחה לחישוב של סטיית תקן? תחפש, זה במצגת. תודה.
לצורך התרגול תחשבו גם את הטווח הבין רבעוני. אוקיי. כמה יצא לכם הטווח? 17. 17, נכון. הערך המקסימלי זה 18, פחות 1 זה 17. כמה יצא לכם הטווח הבין רבעוני? 10. 10, יפה מאוד. למה? בואו נראה. אמרנו שכדי למצוא את הטווח הבין רבעוני, אני צריך לדעת מה ה-n. יש לי פה 11 ערכים. 11 חלקי 4 יוצא 2.75. כלומר, הערך שנמצא ברבעון הראשון זה שנמצא במיקום ה-2.75. הערך השני עוד לא נוגע ברבעון הראשון, ולכן הערך שיהיה הרבעון הראשון זה הערך השלישי. זה הרבעון הראשון. כדי למצוא את הרבעון השלישי, אני אעשה 2.75 כפול 3, זה יוצא 8.25. זה אומר שהרבעון השלישי יהיה במיקום 9. אז אני אעשה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, זה 12. הפער בין 12 ל-2 שווה ל-10, ולכן זה הטווח הבין רבעוני. מעולה. כמה יצא לכם שונות וסטיית תקן? לא סגור שצדקתי, אבל יצא לי שונות 27.63. אוקיי. וסטיית תקן? 5.25. לכולם זה יצא ככה? לא, לי לא יצא ככה. לי יצא ככה גם. מחלקים ב-10 למטה, נכון? לא זה, אז פה, ב-11. בשאלה הזאת לא הגדרנו לכם אם זה נחשב אוכלוסייה או מדגם, אוקיי? וזה באמת לא, זה לא ברור מהשאלה הזאת, כאילו כתוב נתונת סדרת מספרים, האם זה אוכלוסייה, האם זה מדגם, אז במבחן זה לא יהיה ככה, זאת אומרת, יהיה הרבה יותר ברור אם זה מדגם או אוכלוסייה. ולכן החלוקה פה בתשובות, מי שחילק ב-10, סליחה, מי שחילק ב-11, אני חושב יצא לו כמו שיצא לך, עידו, ומי שחילק ב-10 יצא לו טיפה יותר גבוה. מי שחילק ב-10 והתייחס לזה כאילו זה מדגם, אז השונות יצא 30.4 והסטיית תקן 5.51, נכון? כן. אוקיי. אז שוב, אני אגיד שבמבחן זה לא יהיה ככה, זה רק לצורך התרגול של איך מחשבים את זה. אבל במבחן זה כן יהיה יותר ברור לכם מה נחשב מדגם ומה נחשב אוכלוסייה. שאלה הבאה. אני אגיד שוב שזו שאלה שהיא קצת כמו בתרגול הקודם, שאלה שהיא קצת חידה. לא יהיה לכם שאלות כאלה במבחן, כאילו פה צריך להפעיל את הראש.
אבל זו שאלה בדרגת קושי גבוהה, לא יהיו שאלות כאלה במבחן. המבחן יהיה רק על ידע ולא על יחידות היגיון. אוקיי. 100 סטודנטים נבחנו במבחן בסטטיסטיקה, אבל 3 בחינות עבדו. הציון הממוצע, לפי 97 הבחינות הקיימות, הוא 76 וסטיית תקן 12. המרצה החליט לתת לכל אחד מהנבחנים שהמחברת שלו עבדה את הציון 76, את הציון הממוצע. הוא אמר, אני לא יודע אם קיבלתם מעל הממוצע או מתחת לממוצע, אני אתן לכם בדיוק את הממוצע. אחר השלמת הציונים, מה יהיה הממוצע החדש, ומה תהיה סטיית התקן החדשה של כל 100 מבחנים. אז קחו איזה 3 דקות לפתור את זה, אחרי זה נפתור את זה ביחד. כשכתוב השלמת הציונים זה אומר שהוא פשוט הוסיף, במקום 3 ציונים שחסרים הוא נתן לכולם 76? כן. זה בדיוק הכוונה. אוקיי. מישהו פתר? הציון ממוצע לא אמור להשתנות. זה נכון מאוד. גם הסטיית תקן לא אמורה להשתנות. זה כבר לא נכון. אוקיי. אז בואו נתחיל בלפתור. אמרנו מקודם שהכלל הוא לגבי האם הממוצע משתנה או לא, זה האם הערכים שהוספנו הם מעל הממוצע, מתחת לממוצע או בדיוק כמו הממוצע. מכיוון שהוספנו 3 ערכים שהם בדיוק כמו הממוצע, הממוצע לא ישתנה, הוא היה 76 והוא נשאר 76. לגבי הסטיית תקן אמרנו איך אנחנו יודעים אם היא משתנה או לא? אני בודק את המרחק של הערכים שהוספתי מהממוצע. אם המרחק שלהם יותר קטן מסטיית התקן, הסטיית תקן תהיה יותר קטנה. אם המרחק שלהם מהממוצע הוא בדיוק כמו הסטיית תקן, הסטיית תקן לא תשתנה. אם המרחק שלהם מהממוצע הוא גבוה מסטיית התקן, הסטיית תקן תגדל.
במקרה הזה הוספנו 3 ציונים שהם בדיוק כמו הממוצע, כלומר הם רחוקים מהממוצע 0, הסטיית תקן היא 12, אז ברור לנו שסטיית התקן תקטן. אם הציונים שהייתי מוסיף היו 88 או 64, שזה רחוק 12 מהממוצע שהוא 76, אז הסטיית תקן לא הייתה משתנה, אוקיי? זה רק להגיד שסטיית התקן תקטן. איך אני יודע מה בדיוק סטיית התקן? אז כזה דבר. אני יודע שהנוסחה של סטיית התקן, כלומר שורש של סיגמה xi מינוס הממוצע, שהממוצע אני יודע שהוא 76, חלקי n, שה-n אני גם יודע כמה הוא, סליחה, ה-n לפני זה היה 97, אני יודע שכל הדבר הזה שווה 12, אוקיי? כדי לדעת, אני חושב שעם שונות זה יהיה יותר קל להסביר את זה, אז בוא נגיד שאם השונות, אם סטיית התקן היא 12, זה אומר שהשונות היא 12 בריבוע, כלומר 144, אוקיי? אז כל הדבר הזה שווה ל-144. אם אני אעשה 144 כפול 97, אני אקבל כמה שווה כל החלק הלמעלה. אז שנייה, בואו נבדוק במחשבון. ,144 כפול 97 שווה 13,968. זה אומר שהסכום של המרחק הריבועי של כל הערכים מהממוצע שווה ל-13,968. עכשיו אם הוספתי עוד 3 אנשים שכמה הם רחוקים מהממוצע? 0. 0. זה אומר שהלמעלה של הנוסחה נשארת אותו דבר, 13,968. מה שמשתנה זה ה-n. במקום לחלק את זה ב-97, עכשיו אני מחלק את זה ב-100. אז 13,968 חלקי 100 יוצא 139.68, ואם אני אעשה לזה שורש, אני אקבל 11.81, ולכן סטיית התקן החדשה תהיה 11.81. אוקיי? אתה יכול להסביר שוב איך הגעת ל-13,000? כן. נתון שסטיית התקן היא 12. מכיוון שהנוסחה של סטיית תקן זה עם שורש, אז אני, סתם כדי שיהיה לי יותר נוח, אני מעביר את זה לשונות, אוקיי? כי יותר נוח לעשות על זה חישובים. שונות זה פשוט סטיית התקן בריבוע. אוקיי? 12 בריבוע, זה אומר 12 כפול 12, זה יוצא לי 144. מה שווה לו 144? הנוסחה הזאת. אני לוקח כל ערך בהתפלגות, זאת אומרת ציון של כל סטודנט, שאנחנו קוראים לזה X אינדקס, סליחה על הקשקוש הלא ברור, זאת הממוצע, ומעלה את כל אחד מהם בריבוע. הממוצע אני יודע שהוא 76. אוקיי? ואם אני מחלק את הכל ב-n, אני מקבל את השונות. עכשיו ה-n שלי הקודמת הייתה 97. בכללי כפל וחילוק, אם אני מחלק משהו במשהו ואני מקבל תוצאה, אם אני אכפיל את התוצאה במכנה, אני אקבל את המונה. אז 144 כפול 97 יוצא לי 13,768 זה היה, נראה לי. 968, אוקיי, הבנת איך הגענו לזה? כן, תודה. נחלק את זה במקום ב-97 ב-100. שוב אני אומר,
זו שאלה שהיא חידה קצת, לא היה לכם שאלות כאלה קשות במבחן, זה רק כדי להפיל את האסימון, מה זה שונות ומה זה סטיית תקן. אוקיי. בסדר, בואו נמשיך. הנושא הבא זה תרשים קופסה. אני אגיד כן כדאי להקשיב לחומר הזה, כי ברוב המבחנים איציק כן אוהב לשאול עליו, אז חשוב לדעת. תרשים קופסה זה בעצם איזשהו תרשים, דיברנו שיש לנו כל מיני, שאחד מהדרכים שאנחנו לומדים סטטיסטיקה תיאורית כדי לתאר נתונים זה באמצעות גרפים. אז איזשהו גרף או תיאור שמראה לי את החציון, את הטווח הבין רבעוני, ועוד משהו שהוא נותן לי זה את צורת ההתפלגות, האם היא סימטרית או אסימטרית. בתרשים קופסה הערכים נמצאים בציר ה-Y, בשונה מכל התרשימים שלמדנו עד עכשיו בהתפלגות, הערכים נמצאים על ציר ה-X, כאילו נמצאים פה בשוכב. בתרשים קופסה הערכים נמצאים בציר ה-Y, אוקיי? אז לצורך הדוגמה, אני אנחש את הגילאים שלכם, סתם שוב שיהיה לנו דוגמה, אז בואו נגיד 21, 23, 23, 24, 26, 27, ו-40. אוקיי? שלב ראשון בתרשים קופסה זה למצוא את החציון. אוקיי? אז יש לי פה 7 ערכים, 7 פלוס 1 זה 8 חלקי 2 זה 4, החציון נמצא במיקום הרביעי, במקרה שלנו המיקום הרביעי זה 24, אני מצייר את החציון, קו לידו. השלב הבא זה למצוא את הרבעון התחתון, 7 לחלק ל4 יוצא 1.75, שם נמצא הרבעון התחתון. מה זה? זה סבבה לך מבחינתך אם אתה יכול לרשום את החישובים שאם גם אם פספסתי אני יכול לכתוב אותם? זה פשוט יעשה לי הרבה בלגן על הדף, תוכל להקשיב להקלטה כאשר חישובים מורכבים אני ארשום אותם, אבל זה חישוב פשוט, אוקיי? זה רק למצוא את המיקום של הרבעון התחתון. אז אני פשוט לוקח את ה-n ומחלק אותה ב-4, 7 חלקי 4 יוצא לי 1.75, זה המיקום של הרבעון התחתון. זה אומר שהרבעון התחתון יהיה המיקום השני, כלומר פה נמצא הרבעון התחתון. כדי למצוא את הרבעון העליון זה 1.75 כפול 3, זה יוצא 5.25, כלומר הרבעון העליון יהיה במיקום השישי. אז יש לי את הרבעון התחתון ואת הרבעון העליון, ואני סוגר אותם לקופסה. אוקיי? רק מהקופסה הזאת אני יכול לדעת שהחציון, ה-MD שלי, שווה ל-24, והטווח בין רבעוני כמה הוא שווה? 4. נכון מאוד, טווח הבין רבעוני זה הרבעון השלישי פחות הרבעון הראשון, 27 פחות 23 שווה 4. אוקיי. זה הקופסה, עכשיו אני מסביר איך לחשב את הספמים. אוקיי? תכף נבין מה זה אומר. אני מזכיר לכם שהקופסה הזאת, מכיוון שהיא מייצגת בין הרבעון הראשון לרבעון השלישי, זה אומר שהיא מייצגת רק את 50% האמצעיים של ההתפלגות. כלומר, אלה שהם נמצאים בתוך הרבעון הראשון, כלומר בין ה-0% ל-25%,
ובין ה-75% ל-100% הם לא בתוך הריבוע הזה. כדי למצוא את הספמים, אני אתחיל קודם מהשפם התחתון. אני לוקח את הטווח הבין רבעוני שלי, שאני כבר כתוב לי שהוא שווה ל-4, מכפיל אותו ב-1.5. 4 כפול 1.5 יוצא 6. ואז אני לוקח את הרבעון התחתון ויורד ממנו 6. יורד ממנו את ה-IQR כפול 1.5. 23 פחות 6 זה יוצא 17. בעיקרון שם אני אמור לרשום את השפם התחתון. אבל אני רואה שבהתפלגות שלי אין לי מישהו ב-17. אז מה שאני עושה זה אני פשוט הולך למעלה מהמיקום הזה שהגעתי, זאת אומרת אחרי שעשיתי Q1 פחות 1.5 כפול הטווח הבין רבעוני, אני חוזר בחזרה עד שאני מוצא שיש בן אדם כזה שקיים שם. אני רואה שאני מגיע פעם ראשונה לבן אדם הזה, זה מי שבין 21, ושם אני מצייר את השפם התחתון. אוקיי? אני אעשה אותו דבר עם השפם העליון. טווח בין רבעוני כפול 1.5, 4 כפול 1.5 זה 6. הרבעון העליון שלי זה 27. 27 ועוד 6 יוצא 33. אני הולך ל-33 ואני רואה שאין שם בן אדם. אני יורד ל-32, גם אין שם בן אדם. גם לא 31, גם לא 30, גם לא 29, גם לא 28. כלומר, ברבעון העליון אין שפם בכלל. אבל תגידו לי רגע, יש מישהו בן 40. הוא מחוץ לטווח של השפם, לכן הוא לא נחשב. בעצם השפם העליון והשפם התחתון זה איזשהו טווח שעד אליהם אני יכול לצייר את השפם. מי שמעבר לטווח הזה הוא כבר נחשב ערך קיצוני, ואותו אני אסמן בכוכבית. אתה יכול עוד פעם לחזור על למה אין לך את החלק העליון? כן, כי אני אחזור עוד פעם. כדי לחשב את השפם העליון עשיתי IQR, כלומר טווח בין רבעוני כפול 1.5, יצא לי 6. אני לוקח את הרבעון העליון שזה 27 ומוסיף לו 6, אני מקבל 33. אבל בהתפלגות שלי אין בן אדם שנמצא בין הגילאים 27 ל-33. אין כזה. ולכן בתוך הטווח הזה אין שום בן אדם שנמצא בטווח הזה, לכן אין לי שפם כזה. אם היה לי בן אדם בן 29, לצורך העניין, הוא כן נמצא בטווח של 27 עד 33. ובמקרה כזה באמת הייתי מצייר את הטווח ב-29, את השפם העליון. הבנתי, סגור, תודה. בכיף. עד לפה השפמים. מה אני יכול ללמוד מתרשים קופסה? תרשים קופסה, כמו שאמרתי, הוא יכול ללמד אותי מה החציון, מה הטווח בין רבעוני, והאם ההתפלגות היא אסימטרית חיובית או שלילית. איך אני יודע אם היא אסימטרית חיובית או שלילית? לפי שני רמזים. א', לפי המרחק של החציון מהרבעון התחתון או העליון, ב', לפי האורך של השפמים. כלומר, במקרה שהחציון יותר קרוב לרבעון התחתון, אני רואה שהקופסה נראית ככה והקו של החציון יותר קרוב לרבעון התחתון, זה אומר שאיפה יש פיזור יותר גבוה? ברבעון התחתון או ברבעון העליון? הפיזור היותר גבוה הוא ברבעון העליון, כלומר ככל שהערכים יותר גבוהים הפיזור הוא יותר גבוה, ולכן אני יודע שמדובר בהתפלגות אסימטרית חיובית. לעומת זאת, בהתפלגות אסימטרית שלילית, ככל שהערכים יותר נמוכים, הפיזור יותר גבוה. ולכן, בהתפלגות אסימטרית שלילית, תרשים הקופסה ייראה ככה. כלומר, החציון יהיה יותר גבוה דווקא לרבעון העליון. אוקיי? אז הכלל הוא כזה, בהתפלגות אסימטרית חיובית, החציון יהיה יותר קרוב לרבעון התחתון, בהתפלגות אסימטרית שלילית,
החציון יהיה יותר גבוה, קרוב לחציון העליון. אותו דבר, כאילו, אותו דבר לגבי הזנבות. אני יכול לשער שהזנב יהיה יותר גדול איפה שהפיזור יותר גבוה. ולכן בהתפלגות אסימטרית חיובית, הזנב יהיה יותר גבוה בחלק העליון. זה ייראה ככה וככה. לעומת זאת, באסימטרית שלילית, הזנב יהיה יותר ארוך בחלק התחתון. עכשיו, מה יקרה אם החציון ירמוז לי לכיוון אחד והזנב ירמוז לי לכיוון אחר? לא נעשה לך, לא באנו לבלבל. לא יהיה כאלה שאלות במבחן. כאילו שתי הרמזים יהיו תמיד לאותו כיוון. אוקיי? אז שאלה אחת לתרגול של תרשים קופסה. בתרשים הבא מתוארת רמת ההכנסה של נשים לבנות לעומת בנות מיעוטים. מה ניתן לומר על ההשוואה בין רמות ההכנסה? אז קחו לכם 2 דקות לפתור את זה. מי שפתר אל תגידו את התשובה, זה שאלה אמריקאית, כלומר אחד מהתשובות נכונות. בתכלס, בגלל שאצלכם PDF אז בטח התשובה כבר מופיעה לכם מול העיניים, אבל תנסו לפתור את זה לבד. מישהו רוצה להגיד מה הוא חושב? אנחנו חושבות שזה הראשון. לא, רביעית. לא לריב, הכל טוב, מותר שיהיה דעות שונות. אז, מה? רגע, אבל זה מה שהן חושבות, אולי הן מצטערות. בואו ניתן להן להסביר, ובואו אחרי זה אתה תסביר. למה אתן חושבות ככה? כי אנחנו רואות שהקו חציון הוא די באותו כיוון, אבל אנחנו רואות שהווייט כן גבוה יותר. רגע.
אתם אומרות את התשובה הראשונה, כלומר ההכנסה של נשים לבנות גבוהה יותר, והפיזור דומה. כי אנחנו רואות שהפערים בין הקווים הם יחסית דומים. אוקיי, אבל מה אמרתם לגבי החציון? שאנחנו רואות שהחציון של ה-Y גבוה יותר, אבל שהם מאוד דומים, שכאילו הם כן קוביות קרובות אחת לשנייה ברמת הפיזור. אוקיי. מה איתך דניאל? למה אתה חושב 4? אז אני אסביר. אז אני קודם כל חושב שההכנסה היא אותה הכנסה. אפשר לראות מהזנב, כאילו מהחצים, כאילו הרזים, מגיעים כאילו לשניהם באותה מידה לאותם ערכים. אז שיללתי גם את הראשון וגם את השני, כי ההכנסה היא אותה הכנסה. ואז התייחסתי לפיזור, ובעיניי הפיזור כאילו אין לזה הבדל. פשוט כאילו זה באמת באמצע, הקו שלו, לא יודע, קוראים לזה, ה-MD זה באמצע של שניהם, רק שזה לא מעניין אותי על איזה ערכים מדובר, אבל זה תמיד באמצע בשניהם, כאילו, זה ההיגיון, כאילו, הלך, לא יודע. א', שתיכם השתמשתם בהיגיון שזה נהדר, אבל כמו שאמרתי לכם בסטטיסטיקה זה לא כמו בפסיכולוגיה, יש רק תשובה אחת נכונה. נו, מה התשובה האחת נכונה? התשובה הנכונה זה שדנה וחברתה צודקות. מה? זה בסדר לטעות דניאל, ככה זוכרים הכי טוב, תאמין לי, ועכשיו אני אסביר. אימא'לה. כדי לדעת על מה ההכנסה יותר גבוהה, אנחנו נשתמש, יש לנו מדדי מרכז. כלומר, יש לי פה התפלגות של נשים לא לבנות והתפלגות של נשים לבנות. נו. המרכז אומר לי מה המרכז של ההתפלגות. מדדי מרכז למדנו שכיח, חציון וממוצע. בתרשים הזה אין לי לא שכיח ולא ממוצע, יש לי רק חציון. החציון של הנשים הלבנות הוא 5, החציון של הנשים הלא לבנות הוא 4. כלומר, אני רואה שהמרכז של ההתפלגות, 50% שנמצאים בדיוק באמצע, גבוה של הלבנות, גבוה מה-50% של הנשים הלא לבנות. ולכן ההכנסה של הלבנות יותר גבוהה. אוקיי? כי אמרנו שציר ה-Y מייצג את הערכים. כלומר, פה זה להרוויח 0, פה בוא נגיד זה 2,000, 4,000, 6,000. אם האישה שנמצאת ב-50% של הנשים הלא לבנות מרוויחה 4,000, והאישה שנמצאת ב-50% של הנשים הלבנות מרוויחה 5,000, אז אני יכול להגיד שכל ההתפלגות של הלבנות היא מרוויחים קצת יותר. לגבי הפיזור, אז אנחנו נשתמש במדד פיזור. מדד פיזור היחיד שיש לי פה הוא טווח בין רבעוני. פה שניכם צדקתם, כי הטווח הבין רבעוני של הנשים הלא לבנות הוא בין 6 ל-2, כלומר 4, ושל הנשים הכן לבנות זה בין 7 ל-3, כלומר בשתיהם הפיזור שווה ל-4. דניאל, אתה התייחסת לספמים, אבל הספמים יותר נראים על האם זה אסימטרי או סימטרי. אז אני יכול להגיד שההתפלגות של הלבנות היא יותר סימטרית מאשר ההתפלגות של הלא לבנות, ששם זה יותר אסימטרי חיובי. אוקיי? אוקיי. סבבה. אוקיי, אז דיברנו על מדדי מרכז, מדדי פיזור ומדדי נטייה. שלושת סוגי המדדים האלה שדיברנו עליהם, זה מדדים שחוץ משכיח יש לי אחד בכל התפלגות. זה איזשהו מדד שמספר לי משהו על כל ההתפלגות. מדדי מרכז אומר לי מה המרכז של ההתפלגות, מדדי פיזור אומרות לי מה הפיזור של ההתפלגות, מדדי נטייה אומרות לי מה הנטייה של ההתפלגות, האם היא סימטרית או אסימטרית. מה קורה אם אני רוצה לא לדבר על כל ההתפלגות, אלא לדבר על מישהו אחד בתוך ההתפלגות? כלומר, איך אני ביחס לכיתה שלי? למשל, אם כל הכיתה הממוצע הוא 80 ואני קיבלתי 94, אני רוצה לדעת איך אני ביחס לכיתה שלי, אוקיי? אם אני רוצה להשוות אנשים בתוך ההתפלגות אחד לשני,
אנחנו נשתמש במדדים שנקראים מדדי מיקום יחסי. איפה המיקום שלי? לא שומעים אותך כל כך טוב, רפאל. זה אצל כולם ככה שומעים אותי פחות טוב? לא שמעתי אותו המיקרופון מקוטע? קצת עמום, מה זה? המיקרופון קצת עמום. אז רגע בוא נראה. אני נמצא באותו מרחק מהזה, אולי זה האינטרנט? הנה, עכשיו שומעים כבר טוב. אוקיי. בקיצור, מה שאמרתי זה שמדדי מיקום יחסי זה מדד שבו אני רוצה להשוות אנשים שנמצאים בתוך ההתפלגות. זאת אומרת, אם יש לי כיתה של 20 אנשים, לכל אחד מהם יש את המיקום שלו ביחס לשאר האנשים בכיתה. אז בשונה משלושת המדדים שדיברנו עליהם, מדדי מרכז, פיזור ונטייה, שיש לי אחד לכל ההתפלגות, מדדי מיקום יחסי, יש לי לכל ערך וערך בהתפלגות, יש לי את המיקום היחסי שלו. למה זה רלוונטי? למשל, אם יש לי שני התפלגויות, יש לי תלמיד אחד שלומד בכיתה רגילה, ששם ה-IQ הוא בין 60 ל-100, ויש לי תלמיד אחד שלומד בכיתת המסוננים, שם ה-IQ הוא בין 90 ל-140, אוקיי? עכשיו, התלמיד בכיתה הרגילה קיבל 98. התלמיד בכיתת המחוננים קיבל 120. מי נחשב שהוא קיבל ציון טוב יותר ביחס לכיתה שלו? זה מה שמדדי מיקום יחסי יעזרו לי לענות עליו. אני כבר יכול לראות בעין שהתלמיד שבכיתה רגילה קיבל 98, זה ציון מאוד מאוד קיצוני בכיתה הרגילה, הוא כמעט היה הציון הכי גבוה. לעומת זאת, התלמיד שקיבל 20, הוא לא מהכי גבוה, הוא אומנם יותר גבוה מהממוצע, אבל הוא לא כזה רחוק מהממוצע. אוקיי? ולכן אני אגיד שהתלמיד בכיתה הרגילה, יחסית, המיקום היחסי שלו הוא הרבה יותר טוב. במקרה הזה לא נכון המשפט, עדיף להיות זנב לאריות ולא ראש לשועלים. פה זה לא נכון. אוקיי. מה זה, אתם מתואמים? איך אתם מכבים ומדליקים מצלמות ביחד, כאילו? טוב, אני אמשיך. אז יש לנו שני אני סוגים. אצעק שוב בשבילך, רפאל. תודה, דניאל. אני רק אגיד ששווה לפתוח מצלמות, כי בסוף אני זה שנמצא במבחן, ויש לי נטייה יותר לעזור לסטודנטים שאני מכיר את הפנים שלהם. זה הנטייה אני שלי. אצלי היית מזהה גם את הכל, לא רק את הפנים. יכול להיות. טוב. אז אמרנו שיש שני מדדי מיקום יחסי. כמו שאמרתי, בניגוד למדדים הקודמים, לכל ערך בהתפלגות יש את המיקום המיוחד שלו. מדדי מיקום יחסי מבוטאים בערכים תיאוריים ובלתי תלויים ביחידות המדידה של המשתנה. כלומר, לא משנה אם מדדנו סנטימטר, אם מדדנו ציון בסטטיסטיקה, מדדנו משכורת, המדד מיקום יחסי פשוט יגיד לי מה המיקום שלי, לא משנה איזה מדד מדדתי, אוקיי? בסדר. ולכן, בגלל שהם לא תלויים בסולם המדידה, אני יכול להשוות בין סולמות מדידה שונים. למשל, להשוות בין משכורת בארצות הברית למשכורת בישראל. להשוות מישהו במשקל והגובה שלו. אפילו שמשקל זה בכלל בקילו וגובה זה בכלל במטרים. אז מדד מיקום יחסי הראשון שנלמד זה אחוזונים. אחוזונים פשוט אומר לי באיזה אחוזון אני ביחס לשאר הכיתה או לשאר ההתפלגות. זה די קל להבין את זה, זה די אינטואיטיבי. מי שנמצא באחוזון ה-20, זה אומר שיש 20% עד אליו ו80% מעליו. זה אומר שהוא, אם אנחנו
בהתפלגות סימטרית זה אומר שהוא נמצא מתחת לממוצע, כי הממוצע יהיה בדיוק ב-50%, אוקיי? איך אני מחשב את האחוזון? אני פשוט בודק כמה תצפיות יש לי עד הערך שאני רוצה לבדוק, מחלק אותו ב-n ומכפיל ב-100 ואני מקבל את האחוזון. למשל, אם אומרים לי שהציון של יואב גבוה מ-11 תלמידים בכיתה, אני אעשה 11, ובכיתה אני יודע שיש 30, אני אעשה 11 חלקי, הציון של יואב גבוה משל 11 תלמידים, זה אומר שהוא במיקום ה-12, 12 חלקי 30 כפול 100, זה אומר שהוא נמצא באחוזון ה-40. בסדר גמור. זה אחוזון. אחוזון, כמו שאמרתי, זה די אינטואיטיבי. פשוט איפה אני ביחס לאחוזון, ביחס לשאר הכיתה. מה שפחות אינטואיטיבי זה ציון תקן, זה עוד מדד של מיקום יחסי. ציון תקן, ההגדרה שלו, המרחק של ערך מסוים מהממוצע ביחידות של סטיות תקן. כלומר, ציון תקן נותן לי אינפורמציה לגבי המרחק מהממוצע של ערך מסוים ביחידות של סטיות תקן. אז כמה כללים על ציוני תקן. דבר ראשון, כל מי שהציון שלו גבוה מהממוצע, הציון תקן שלו יהיה חיובי. כל מי שהציון שלו נמוך בממוצע, הציון תקן שלו יהיה שלילי. מי שהציון שלו בדיוק בממוצע, הציון תקן שלו יהיה 0, אוקיי? אז בעצם רק לראות את הציון תקן של מישהו, אני יכול לדעת, או בלי לחשב, אני יכול לדעת אם הוא מעל הממוצע או מתחת לממוצע. ציון תקן חיובי אומר שאני מעל הממוצע, ציון תקן שלילי אומר שאני מתחת לממוצע. הנוסחה של ציון תקן זה, קח את הערך שאתה רוצה לדעת מה הציון תקן שלו, פחות הממוצע, חלקי סטיית התקן. אני רוצה להראות דוגמה, כי יש שם דוגמה, אבל היא טיפה יותר מורכבת. אז אני כבר אלך על שאלה. נתון לי פה 4 תלמידים שכל אחד מהם מבחן במועד אחר. בוא נגיד אפילו באוניברסיטה אחרת. ואומרים לי, תשווה ביניהם מי נחשב התלמיד החזק ביותר ומי נחשב החלש ביותר. אז לכאורה, התלמיד שקיבל פה הכי גבוה זה טל, שקיבל 95, אבל אמרנו שאני רוצה להשוות כל אחד לעומת הכיתה שלו. אז לפי הנוסחה של ציון תקן, xi מינוס x גג חלקי סטיית התקן, אז לטל אני אעשה 95 פחות 90 חלקי 3, למה 3? השונות זה 9. אם אני אעשה שורש של השונות, אני אקבל את הסטיית תקן. 95 פחות 90 זה 5, 5 חלקי 3 יוצא 1.66. זה הציון תקן של טל. אייל, אני רואה שהציון תקן שלו 75, הציון הגולמי שלו 75, הממוצע שלו 85. אני כבר יודע שהציון תקן שלו יש לי, כי הוא נמצא מתחת לממוצע. 75 פחות 85 יוצא 10, חלקי שורש של 36 זה יוצא 6, אז מינוס 10 חלקי 6 יוצא מינוס 1.66. זה הציון תקן של אייל. גיא קיבל 75, אבל הוא היה באוניברסיטה, הוא לא למד בבין תחומי, ששם נותנים פקטורים על ימין ועל שמאל, ובטח שהממוצע שווה 90. הוא למד בסטטיסטיקה 1 בשנקר, ששם הממוצע 60 במקרה הטוב, והוא קיבל 75. בכלל, יפה לו מאוד, אוקיי? אז 75 פחות 60,
חלקי הסטיית תקן שהיא שורש של 25 כלומר 5, יוצא לי 15 חלקי 5, יוצא לי שהציון תקן שלו שווה 3, אוקיי? ויש לי את דן, דן קיבל בדיוק כמו הממוצע של הכיתה שלו, הוא קיבל 80 והממוצע של הכיתה שלו שווה 80, מה הציון תקן שלו יהיה שווה? 0. 0, נכון מאוד. ולכן התשובה היא מי התלמיד החזק ביותר, זה אייל, כי אייל הוא לא כמו טל, טל קיבל 95 יופי, אבל הוא שוב פעם, הוא ברייכמן, זה לא חוכמה לקבל כזה ציון גבוה. לעומת זאת גיא שקיבל 75, בסטטיסטיקה 1 ששם הממוצע זה 60, אז הציון תקן שלו שווה 3, ולכן הוא יחשב התלמיד החזק ביותר, התלמיד החלש ביותר זה אייל, אוקיי? אני יודע שאנחנו כבר אמורים לסיים, אבל קצת התעכבתי היום בהסברים, ועד שפתחתי את ההקלטה, אז אני אגיע לחומר האחרון ונחזור אליו בהמשך. אז יש פה איזשהו הסבר מה זה אומר התפלגות נורמלית, אני לא אסביר לכם את זה. בסוף, בשאלות במבחן, יהיה כתוב בצורה מאוד ברורה האם ההתפלגות נורמלית או לא. או שיהיה כתוב במילים, בכיתה שבה התפלגות הציונים היא התפלגות נורמלית, או שיהיה לכם את הסימון הזה, x גל n, אז תדעו שמדובר בהתפלגות נורמלית. מה עוזר לי שההתפלגות נורמלית? התפלגות נורמלית עוזרת לי לדבר אחד. ברגע שאני יודע שההתפלגות נורמלית, אני יכול להעביר מציוני תקן לאחוזונים, ומאחוזונים לציוני תקן. כלומר, ברגע שאני יודע מה האחוזון של בן אדם, אני יכול אוטומטית לחשב מה הציון תקן שלו, וכן להפך, אם אני יודע מה הציון תקן שלו, אני יכול לחשב מה האחוזון שלו. למה? כי ברגע שההתפלגות היא נורמלית, כל ההתפלגויות הנורמליות נראות ככה. כלומר, בין ציון תקן 0, שזה הממוצע, לבין ציון תקן 1, יש לי תמיד 34.13%. ובין ציון תקן 1 לציון תקן 2, יש לי תמיד 13.59%. ולכן, אם אני יודע שהציון של תקן של מישהו הוא 1, ואני רוצה לדעת מה האחוזון שלו, אני יכול לדעת שעד הממוצע יש לי בדיוק 50%, ובין הממוצע לציון תקן 1 יש לי עוד 34.13%, אז אני יודע שציון תקן ששווה 1 אומר שהאחוזון שלי שווה 84.13. אם אני יודע שהציון תקן של מישהו הוא -2, אני יודע שהוא נמצא פה, אז אני יכול אוטומטית לראות שבין 0 ל-2 יש לי בדיוק 2.28%. אז מישהו שהציון תקן שלו הוא -2, אני יודע שהאחוזון שלו זה 2.28%. מה קורה אם הציון תקן שלי לא שלם? כלומר, אם אני יודע שהציון תקן של מישהו הוא 0.68, אז אני יודע שהוא בין האחוזון ה-50 לאחוזון ה-84.13, כי ציון תקן 0.68 זה בערך פה. אבל איך אני אדע בדיוק באחוזון שלו? בשביל זה יש לי את טבלת Z. טבלת Z זה טבלה שממירה מציוני תקן לאחוזונים, ומאחוזונים לציוני תקן. לבריאות. תודה. אז אני אדבר קצת על טבלת Z. שוב, אני יודע שאני אומר את זה קצת מהר עכשיו, אני אחזור על זה גם בתרגול הבא של אחרי פסח. אז יש לכם, אתם תראו טבלת Z חיובית וטבלת Z שלילית. הטבלת Z הראשונה היא שלילית, כלומר מה זה טבלת Z שלילית? זאת אומרת, כל מה שנמצא מתחת לממוצע, יש לו ציון תקן שלילי. כל מה שמעל הממוצע, יש לו ציון תקן חיובי. אז אנחנו מסתכלים פה על הטבלת Z החיובית, מי שהציון תקן שלו בדיוק 0, זה אומר שכמה הוא רחוק מהממוצע? 0, כלומר הממוצע זה בדיוק ציון תקן 0, ולכן אם תשימו לב, בטבלת Z, בשוליים יש לי את הציוני תקן, כל מה שנמצא באמצע זה האחוזונים.
אז מי שהציון תקן שלו שווה ל-0 בדיוק, זה אומר שהוא נמצא בדיוק באחוזון ה-50. מי שנמצא, למשל אמרתי מקודם ציון תקן של 68, אז אני הולך בטור ל-0.6, הפוך, בשורה ל-0.6, בטור ל-0.08, הם מפגשים פה. אני יכול לדעת שמי שהציון תקן שלו הוא 0.68, האחוזון שלו זה האחוזון ה-75.17. אוקיי? כלומר, אם נותנים את הציון תקן של מישהו, אני אחפש את הציון תקן הזה בשוריים, ואז אני אמצא את האחוזון באמצע. מה קורה אם זה הפוך? אם אומרים לי שמישהו נמצא באחוזון ה-60, ואומרים לי שההתפלגות נורמלית, ומה הציון תקן שלו, אז אני אכנס לתוך הטבלה, ואני אחפש פעם ראשונה שנגעתי ב-60. אז אני רואה 57, 58, 58, 59, 59, 60. אוקיי, אני יודע שהציון תקן של הבן אדם הזה, זה מי שבאחוזון ה-60, הציון תקן שלו זה 0.26. 0.2 ו-0.06 זה 0.26. אוקיי, זה מובן? כן. אחלה. מציע לתרגל את זה, ושוב, אחרי פסח בתרגול הבא, בתרגול 3, אני כמובן אחזור על זה. עד כאן דברנו לערב זה, תודה שהייתם איתנו, נתראה בפרק. חג תודה. שמח. חג שמח לכולם. חג שמח. תנוחו.